שרה איליטובסקי, אלמנה הפנסיונרית של עיריית גבעתיים, סבתא ואושיית רשת. חשוב לי להיות מעניינים, להיות מחוברת, מקושרת, מלוקקת. אני מדברת איתך על האינטרנט על בוריו, יש לי חשבון באינסטל, טוויטש, פייסלוק, פאק בדי. זה טינדר לקשישים? פרינט! אני גזעית, אני פלפלית, ואני לא עושה חשבון לאף אחד. לפני שבועיים עשיתי בנג'י בעירו מהגשר באלת. 8 צפיות אמנם, אבל רק שתבין את הטיפוס. אתה יודע, אנשים שהם על לקושיית פייסבוק, אתה כותב סטטוס משקיע, נגיד, ריטה נקודותיים, אני עפה לי מיום ליום, יאללה, אופי, דבש. רק 27 לייק. בא לך השואיסמו הזה, ישראל גוריון, כותב בוקר טוב עם תמונה מהחלון, 800 לייק, על מה? על מה? משתגעת מזה. חביבי, read my lips. ישראל גוריון, טכנאי סטטוסים, אוקיי? הרגע הזה ש... אני רק מניח את זה כאן, הופרדו בלידתם סימן שלה, יאללה יאללה פרסס. מחמם לי סטטוסים במיקרו? ובוא נגיד את האמת. 50% מהלייקים שלו זה לייקים קדועים ממלזיה. בוא, שלא יספר סיפורים. 800 לייק על בוקר טוב, את משתגעת. אתה יודע שפעם הוא גנב לי סטטוס? לא עשיתי מזה רעש. אבל אני העליתי סלפי שלי מזיעה באוגוסט. כתבתי גהנום זה כאן, חזק. לא עברו 48 שעה, תמונה של ישראל גוריון מזיע, הגעתי לגהנום. אל תגיד לי שאני אוכל צרת. זה אחד לאחד. פעם ראיתי אותו עומד ברחוב ומחייך. זה טיפוס יהיר, לא פלא שהוא החזיק רק 45 שנה בדודאים. אה? עשו לי שר לסטטוס. פליז, צינור לילה, פליז. פליז, צינור לילה, פליז. זה הנכד של עומר. ילד חמוד, אבל סתום למות. אני מדווחת עליו כל הזמן כשאבא ואמא בני דודים. גוברים אותו שם, גוברים אותו. זה ילד מפגר. הנה, בבקשה. זה לא יאמן. הנה, אני רק דיברתי, נכון? ישראל גוריון מעלה תמונה, מחזיק את השמש בין שתי האצבעות, 1400 לייק. איזה סחל בלט, אני מת, הבן אדם מתיש. אופה, רגע, רגע, פאק בדי, רגע, רגע. תגיד, יש לנו כאן הרבה זמן, כי אני רוצה להזדרז. אה, לא, לא, אתה יודע מה? לא, לא, הוא קילומטר וחצי מכאן על קלנועית, ייקח לו שעה. אני מכינה לך בינתיים שקשוקה?